אבל אני רוצה להראות לעם ישראל את התמונה הזו. בוא נראה את המצלמה. קודם כל שתראו גם אתם. אוקיי. ולמצלמה כאן. כן. זה לא עזה. זה לא עזה. זו קריית שמונה. התמונה הזו מקריית שמונה צולמה אתמול. אתם מבינים לאן אנחנו הגענו? זה המצב. חייבים להסתכל על הצפון, חייבים להילחם למען הצפון. אין לנו ברירה אחרת, ואני מבקש מכל עם ישראל, All eyes on the north, שלנו, הישראלים, בבקשה, הם צריכים אותנו. חשוב.